קריטות דף י"ט, מתחילים בעזרת השם במשנה. צדיקים היו מאוד מאוד מדקדקים לעשות חשבון הנפש. על כן יאמרו המושלים בואו חשבון. ככה אומר הפסוק, דורשים חז"ל, המושלים ביצרם, זה הכוונה מושלים, בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם, שכר מצווה, הפסד עבירה, על החפץ חיים. זכר צדיק לברכה מספרים שהוא היה עושה באופן תמידי חשבון הנפש, מה בדיוק הוא עשה בכל דקה וכולי. כשאדם בא לחזור בתשובה, אם הוא יודע בדיוק מה היה החטא שהוא חטא, יש לו מודעות ברורה לדברים הטובים ולדברים שאינם טובים בצורה מפורטת, התשובה שלו היא הרבה יותר פשוטה והרבה יותר, הוא יכול בקלות לתקן את מה שהוא עשה. כמו במקרה שנראה במשנה שלנו, אדם שאכל לדוגמה חלב, שוגג. זה דבר קשה מאוד ליהודי לדעת שהוא אכל כזית חלב, אמנם זה היה בשוגג, אבל בכל זאת. אבל התורה אומרת, אכלת חלב בשוגג, תביא קורבן חטאת, מתכפר. אבל מה? אתה יודע בוודאות שאכלת חלב? אז אתה יכול להביא קורבן חטאת, כמו שכתוב, או הודה אליו חטאתו. עכשיו, אני יודע, זאת אומרת, אדם יודע שהוא בוודאי אכל כזית של איזשהו דבר שהוא אסור באכילה, והוא אכל אותו בשוגג, והוא חייב על זה קורבן חטאת, בוודאות. לדוגמה, שהמשנה מביאה פה, חלב ונותר לפניו. חלב, אדם שאוכל כזית, בשוגג, חייב חטאת. נותר, בשר שנשאר של קורבן אחרי הזמן שהתורה הקציבה לאכילה של הקורבן הזה, נשאר אחרי הזמן, אדם שאוכל מזה כזית בשוגג, גם חייב חטאת. עכשיו, ודאי שהיה פה על השולחן גם חלב וגם נותר. והוא לא ידע לא שזה חלב ולא שזה נותר, הוא חשב ששניהם זה שומן. ואכל אחד מהן ואינו יודע איזה מהן אכל. עכשיו, צד אחד, הוא יודע שהוא חטא בשוגג, והוא אכל דבר שחייבים על זה קורבן חטאת, אבל חסר לו פה ידע ברור האם הוא אכל מהחלב או שהוא אכל מהנותר. מה זה משנה? אז זה משנה. כי הפסוק אומר, או העודה אליו חטאתו, שאדם צריך שיהיה לו ידיעה שהוא חטא. מצד שני פה יש לו ידיעה שהוא חטא, אבל הוא לא יודע איזה חטא הוא חטא. מקרה נוסף, דומה לזה. אשתו נידה, תמאה, ואחותו, אמו בבית. שניהם אסורים שאם הוא יהיה עם אחת מהן בשוגג, חייב חטאת. והוא היה בטוח שהוא בא אל אשתו, והוא היה בטוח שהיא טהורה. התברר שהיא הייתה נידה, וגם הוא לא בטוח שהוא היה עם אשתו או עם אחותו. אז זה גם, בכל מקרה הוא עבר איסור, או שהוא בא על הנידה או שהוא בא על אחותו. שוגג, חייב חטאת, אבל השאלה אם הוא צריך לדעת בדיוק מה החטא שהוא חטא. מקרה שלישי, כן, ואינו יודע באיזה מן שגג, זה המשך של ההסבר. מקרה שלישי, שבת ויום הכיפורים. יום הכיפורים יוצא במוצאי שבת. ועשה מלאכה בין השמשות, בין השקיעה לבין צאת הכוכבים. או שבזמן הזה זה לילה, שכבר התחיל יום הכיפורים, או שזה עדיין יום של שבת. בכל מקרה, אם אדם עשה מלאכה, הוא חילל בין את שבת בין את יום הכיפורים. אם זה בשוגג, חייב חטאת. אבל הוא לא יודע אם הוא חילל שבת או יום הכיפורים. אינו יודע באיזה מהן עשה, אם זה בשבת או ביום הכיפורים. שלושת המקרים האלה, רבי אליעזר מחייב חטאת. אתה יודע שזה היה חטא בשוגג, שחייבים על זה חטאת? מה זה משנה מה בדיוק מביניהם חטאת? תביא חטאת. ורבי יהושע פותר, כי ההמשך של הפסוק שדורש בשביל להביא קורבן חטאת, שהחוטא ידע מהחטא, הפסוק אומר, או הודה אליו חטאתו, ההמשך כתוב שם אשר חטא בא. דומד מזה רבי יהושע שצריך שהחטא יהיה מבורר לחוטא איזה בדיוק, איזה חטא בדיוק הוא חטא. אמר רבי יוסי, לא נחלקו
רבי אליעזר ורבי יהושע, על העושה מלאכה בין השמשות, שהוא פטור. המקרה האחרון, שבת ומוצאי שבת זה יום כיפור, אדם שעשה מלאכה בין השקיעה לבין צאת הכוכבים בשוגג, זה גם רבי אליעזר וגם רבי יהושע מודים שהוא פטור מחטאת. למה? שאני אומר, אולי מקצת עשה היום ומקצת עשה למחר. הרי הזמן של בין השמשות הוא זמן לא ברור. כל דקה ודקה, כל רגע ורגע, יכול להיות שעכשיו עדיין היה יום וברגע הבא זה כבר לילה. זה זמן שהוא ספק יום ספק לילה. אז אולי כשהוא עשה את המלאכה, חצי מהמלאכה הוא עשה בשבת, כשעדיין היה יום. וחצי מלאכה הוא עשה כשכבר היה לילה ביום הכיפורים. ואז הוא לא עשה פה מלאכה שלמה לא בשבת ולא ביום הכיפורים, אז הוא פטור. על מה נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע? על העושה מלאכה בתוך היום. אדם שבשוגג עשה מלאכה בזמן שהוא יום ודאי. זה לא בין השמשות, זה לא ספק יום ספק לילה. מה בכל זאת הספק פה? ואינו יודע אם בשבת עשה, ביום הכיפורים עשה. הוא לא ידע האם זה שבת, שזה יום הכיפורים. פה צריך להיות קצת אדם לא מן היישוב בשביל להסתפק ספק כזה. איזה מן אדם, איזה יהודי בעולם לא יודע אם היום זה שבת או היום זה יום הכיפורים? אבל אדם נמצא במקום שאין לו שם תקשורת עם אף אחד ואיבד את החשבון באיזה מעצר, אולי הוא סגור באיזשהו צינוק, תורונש חלילה. יכול להיות מקרים נדירים, אבל הוא לא יודע אם זה שבת או יום הכיפורים, הוא יודע, אבל ודאי שזה היה אחד משתי. או מקרה שני שיכול להיות, על העושה, הוא עשה מלאכה אסורה ביום הכיפורים, יודע בוודאי איזה יום זה היה, אם זה היה שבת או יום הכיפורים. ואינו יודע מעין איזו מלאכה עשה. מסתפק, אבל האם הוא קצר או שהוא זרה לדוגמה? לא יודע איזה מלאכה הוא עשה. שרבי אליעזר מחייב חטאת, הוא בוודאי עבר על איסור קראת, רק הוא לא יודע על איזה איסור קראת הוא עבר, ובשוגג חייבים חטאת, ורבי יהושע פותר. לפי דעת רבי יהושע, ברגע שאדם יש לו ספק איזה איסור הוא עבר, אפילו שבכל מצב, בין אם הוא עבר על האיסור הזה, בין אם הוא עבר על האיסור השני, מבין שני אלה שהוא מסתפק בהם, בכל מקרה בשוגג הוא יהיה חייב חטאת, מכיוון שהוא לא יכול להצביע בוודאות מה היה החטא, פטור מקורבן חטאת. אמר רבי יהודה, לא רק מקורבן חטאת הוא יהיה פטור, פטרו היה רבי יהושע אף מאשם תלוי. על מה מגיע האשם תלוי? גם על ספק, אבל ספק אחר לגמרי. אדם יש לו ספק, האם הוא אכל חלב, או שהוא לא אכל חלב. טוב, יכול להיות שלא אכל חלב. טוב, תביא אשם תלוי. אבל המקרים שלנו, בטוח שהוא חטא. אם הוא לא אכל חלב, אז הוא אכל נותר. אם הוא לא חילל יום הכיפורים, הוא חילל שבת. אם הוא לא בעל הנידה, הוא בעל אחותו. בכל מקרה הוא חטא. אז אין פה מקום לאשם תלוי. יש דעה שחולקת על זה, בדעת רבי יהושע, רבי שמעון בגמרא. טוב, עד כאן למדנו את המחלוקת, רבי אליעזר, רבי יהושע, אדם שבוודאי עשה חטא, שבשוגג חייבים על זה חטאת, רק הוא לא יודע איזה חטא, לפי רבי אליעזר חייב, לפי רבי יהושע פטור. אומרת הגמרא מחלוקת בדברים של רבי אליעזר רבי יהושע. זאת אומרת, יש מחלוקת במה הם נחלקו. רבי שמעון, רבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון שזורי אומרים, לא נחלקו. רבי אליעזר שסובר שאדם שיש לו ספק איזה חטא הוא חטא, שהוא חייב חטאת, אם הוא בטוח חטא בחטא שחייבים עליו חטאת, רק הוא מסתפק איזה מביניהם, ורבי יהושע שפותר במקרה כזה, לא נחלקו. למעשה צריכים לחדד כאן, עוד תוספת קצרה לרבי יהושע לפני שאנחנו מתקדמים. רבי יהושע אומר שבשביל שאדם יהיה חייב קורבן חטאת, צריך שתהיה לו ידיעה מה החטא שהוא חטא. אז קודם כל צריך שיהיה לו ידיעה בדיוק מה היה החטא. לא שהוא חטא אחד מתוך שני דברים שעל כל אחד מהם חייבים חטאת בשוגג. לא, צריך לדעת בדיוק מה הוא חטא. זה דבר ראשון. דבר שני, צריך שהוא לא יתעסק. מה זה נקרא מתעסק?
יש הבדל בין אדם שהוא שוגג לבין אדם שהוא מתעסק. לפי דעתו של רש"י, אנחנו לפי הדעה שלו אנחנו בעזרת השם נלמד, שוגג הכוונה ברגע שאדם יש לו איזשהו חתיכה מסוימת, הוא התכוון לאכול את החתיכה הזאת, חתיכה אחת, הוא לא ידע שהיא אסורה. הוא התכוון לחתיכה הזאת, רק הוא לא ידע שהיא אסורה. זה נקרא שוגג. מה זה נקרא שאינו מתכוון? מה זה נקרא מתעסק? דבר שאינו מתכוון, הכוונה מתעסק. זה שיש פה שתי חתיכות. הוא התכוון בכלל לקחת את החתיכה הראשונה. ובטעות הוא לקח את השנייה. זה נקרא מתעסק. עכשיו, אדם כזה, שהוא פשוט מאוד, הוא פשוט מאוד לא יודע, ברגע שהוא עושה את המעשה, הוא לא שם לב מה הוא עושה. הוא לא מתכוון למה שהוא עושה. לפי רבי יהושע, גם אדם כזה לא יכול להביא קורבן חטאת. אז אומר רבי שמעון, וכך גם רבי שמעון שזורי, שהמחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע לא היה על דבר שהוא משם אחד. על אדם שיש לו ספק, האם הוא עשה את המעשה הזה או את המעשה האחר ששני משם אחד. למשל, אחד שיש לפניו שני עצים של תאנה, והוא תלש מאחד מהעצים ושוגג, והוא לא יודע מאיזה מבין העצים האלה הוא תלש. מה הוא לא יודע כל כך? מה זה משנה אם העץ הזה או מהעץ השני? שניהם זה אותו סוג עץ, שניהם זה עץ תאנה. אז במקרה כזה אין מחלוקת, ודאי שהוא יהיה חייב, כי הוא יודע באיזה איסור הוא חטב, הוא גם יודע מאיזה שם, שם אחד פה זה רק תאנה, הוא בטוח תלש מעץ תאנה, הוא לא יודע מאיזה עץ תאנה, בסדר? על מה נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע? על דבר שהוא משום שני שמות. למשל, יש לו ספק אם הוא חרש או שהוא זרה. או שהיה לפניו עץ של תאנים ועץ של ענבים. והוא ליקט מאחד מהם והוא לא יודע מאיזה הוא עץ הוא ליקט. שרבי אליעזר מחייב חטאת, כי הוא בוודאי חילל שבת בשוגג, והוא בכל מקרה בין עם זה, בין עם זה, הוא היה חייב חטאת, אז הוא מביא. ורבי יהושע פותר, כי במקרה הראשון הוא לא ידע איזה מלאכה הוא עושה. הוא לא ידע אם הוא חרש או שהוא זרה. במקרה השני הוא לא יודע אם הוא לקט תאנים או שהוא ליקט ענבים. לכן אומר רבי יהושע שאדם כזה לא יוכל להביא קורבן חטאת. אמר רבי יהודה, זה נראה שהוא מביא דוגמה נוספת, אבל הגמרא תסביר במה הוא בעצם חלוק על הדברים של רבי שמעון ורבי שמעון שזורי. אפילו נתכוון ללקוט תאנים שבת, ובלי כוונה הוא לקט ענבים במקום זה, דבר שאינו מתכוון, או שהוא התכוון ללקוט ענבים ובטעות הוא לקט תאנים מעץ אחר, הוא התכוון ללקוט תאנים שחורות, בטעות הוא לקט תאנים לבנות, או והתכוון ללקוט לבנות וליקט שחורות. במקרים האלה רבי אליעזר מחייב. למה? כי היה לו כוונה לעשות מלאכה אסורה. מה זה משנה אם אתה תולש את התאנה השחורה או את התאנה הלבנה? בכל מקרה זה אסור בשבת. כיוון שבכל תאנה שהיא הוא היה ממילא חייב איסור שבת, לכן הוא היה חייב חטאת. רבי יהושע פותר כי הוא לא ידע מה הוא... כי הוא בסוף לא עשה מה שהוא התכוון לעשות, הוא התכוון מהעץ הזה ועשה בסוף בטעות מעץ אחר. ותמעני, אומר רבי יהודה בעצמו, ככה באמת אומר רבי יהושע שהוא פטור, אבל אני לא מבין את זה. אם פטר ברבי יהושע, זאת אומרת אני תמה, קיבלתי מרבותיי שרבי יהושע פטר, אבל אני לא מבין את זה. אני תמה אם באמת רבי יהושע פטר. מסתבר שהוא יהיה חייב חטאת, למה? כי הרי סוף כל סוף הוא עשה דבר אסור, בין אם הוא תלש את התאנה הזאת ובין אם הוא תלש את התאנה השנייה. אם כן, לפי דעתי שיש חיוב חטאת, גם אם הוא עשה עבירה בלי שהוא התכוון לאותה עבירה, למה נאמר אשר חטא בה? המילה בה הרי מיותרת, וזה בא ללמד שאדם צריך לדעת בדיוק, שאדם צריך להתכוון לכאורה למה שהוא עושה בשביל שהוא יהיה חייב. אתה אומר, לא תמיד, פרט למתעסק,
גם אני סובר שמתעסק פטור. גם רבי אליעזר סובר שמתעסק פטור. אבל מתעסק במה? מתעסק בדבר של היתר. הוא מתכוון בכלל לחתוך דבר שהוא תלוש מהקרקע. מתכוון לחתוך איזושהי טענה שתלושה מהקרקע. ובטעות הוא תלש טענה שמחוברת לקרקע, טענה אחרת. על זה באמת הוא יהיה פטור ככתוב אשר חטא בא, דווקא אם הוא התכוון למה שהוא חטא. אבל במקרה ששניהם מחוברים, הוא התכוון למחובר אחד בסוף תלש מחובר אחר, רבי יהושע פותר, אבל אני לא מבין. ורבי אליעזר סובר שהוא באמת יהיה חייב. למדנו שבמקרה שאדם עשה בוודאי איסור שבשוגג חייבים עליו חטאת, היה לו חלב ונותר והוא אכל אחד מהם, ספק אם הוא אכל את החלב, ספק אם הוא אכל את הנותר, רבי אליעזר מחייב אותו חטאת, רבי יהושע פותר אותו מחטאת. תניא אמר רבי אליעזר, מה נפשך? מסביר למה באמת חייב חטאת, כי הרי בין כך ובין כך הוא עובר, הוא הרי עבר על איסור שחייבים עליו חטאת. בין אם הוא אכל חלב ובין אם הוא אכל נותר. אי חלב אכל חייב, חייב חטאת על זה שהוא אכל חלב, ואי נותר אכל הוא גם חייב על זה שהוא אכל בשר שנשאר אחרי הזמן שתורה הקציבה לאכילה שלו. אותו דבר ספק אם הוא בא על אשתו נידה או על אחותו. אי אשתו נידה בעל חייב חטאת בשוגג, ואי אחותו בעל הוא חייב חטאת בשוגג. הוא מסתפק אם הוא עשה מלאכה בשבת או ביום הכיפורים. אי בשבת עשה מלאכה חייב, אי ביום הכיפורים עשה מלאכה חייב, אז למה שהוא יהיה פטור אם הוא מסתפק בין שניהם? אמר לו רבי יהושע, הסברות שלך טובות, אבל כל הסברות שבעולם לא שווים על מילה אחת שבתורה, תורת אלוקים חיים. אמר לו רבי יהושע, הרי הוא אומר, או די לב חטאתו, אז התורה כותבת, אשר חטא בא. מה חסר המילה בא? מיותר, זה בא ללמד אותנו. עד שיוודע לו במה חטא. האדם לא יחייב חטאת עד שהוא ידע מה בדיוק הוא חטא. נותר או חלב? אם אחד מהם, הוא עדיין לא חייב חטאת. שואלת הגמרא, נו, אז באמת יש פה מילה של התורה, שכתוב בא והיא מיותרת. מה רבי אליעזר ילמד במילה הזאת? רבי אליעזר, היי בא, מה יביד לי? מי בא אליי פרט למתעסק, אדם שהתכוון לעשות מעשה של היתר, התכוון בכלל לחתוך פרי שתלוש מהקרקע, לכבוד שבת קודש, ובטעות הוא הלך וחתך פרי אחר לגמרי, והוא עשה בטעות מעשה של איסור, הוא חתך למשל טענה שמחוברת לקרקע, אז גם רבי אליעזר מודש, מכיוון שהוא בא לעשות מעשה של היתר ובטעות הוא עשה, בלי להתכוון, מעשה של איסור הוא גם, הוא יהיה פטור, אבל אם הוא התכוון לעשות מלאכה של איסור, בטעות הוא עשה מלאכה אחרת של איסור, פה לפי רבי אליעזר הוא יהיה חייב, רק לפי רבי יהושע יהיה פטור. שואלת הגמרא, לפי דעתו של רבי אליעזר, שאדם שהוא מתעסק בדבר של היתר ובטעות הוא עשה מלאכה של איסור, הוא יהיה פטור, מתעסק דמי, באיזה איסור הוא באמת יהיה פטור מחטאת בגלל שהוא יתעסק בדבר של היתר. עיד החלבים והעריות, אם הוא היה עסוק בדבר של היתר, הוא בא לאכול שומן ובלא מתכוון הוא אכל חלב, או שהוא בא לעשות דבר של לבוא על אשתו המותרת ובלא מתכוון הוא בא על איסור, על אשתו נידה או על אחותו, זה לא יכול להיות שהוא יהיה פטור, כי במקרה כזה הוא חייב, שכן נהנה, היה לו הנאה מהדבר האיסור שהוא עשה. ואדם שנהנה מהדבר של האיסור, זה נחשב שהוא מתכוון. אלא, מתעסק בשבת, אז הוא יהיה פטור. הוא התכוון לעשות דבר שמותר בשבת, ולא מתכוון, הוא עשה מלאכה שאסורה בשבת, ואז הוא יהיה פטור. כמו שנראה תכף את הדוגמאות. אמר רב נחמן אמר שמואל, המתעסק בחלבים ועריות, אדם שהתכוון, התעסק בדבר אחד, והוא חטא בטעות, בלי מתכוון, באיסור חלב, או באחד מאיסורי העריות, הוא יהיה חייב חטאת שכן נהנה, והנאה נחשבת כמו כוונה. אבל המתעסק בדבר אחר, והוא חטא בלי כוונה באיסורים של שבת, הוא יהיה פטור מחטאת. מה הייתה? מה באיסור שבת באמת? צריך באופן מיוחד שיהיה כוונה. מלאכת, מחשבת, אסרה התורה. התורה אוסרת דווקא מלאכה של מחשבת. צריך לחשוב. זה גם כן משמעות של מחשבת. הוא צריך להתכוון למלאכה הזאת בעצמה. אבל אם הוא מתעסק במשהו אחד ובטעות הוא עשה את המלאכה הזאת, הוא יהיה פטור. באיזה מקרה שאדם מתעסק, אפילו בשבת, שהוא פטור לפי רבי אליעזר, שהוא התעסק בדבר היתר ועשה דבר אסור, באיזה מקרה באמת הוא יהיה פטור? זה תלוי במחלוקת אמוראים.
לפי דעתו של רב המשכחת לה, מתי בן אדם יהיה פטור, כשהוא תעסק בדבר יותר והוא עשה בסוף דבר של איסור, שהוא באמת יהיה פטור, כגון שנתכוון לחתוך, התכוון למלאכת, לעשות, לחתוך, אבל הוא התכוון לחתוך את התלוש בשבת, שזה מותר כמובן, וחתך בטעות את המחובר, היה לו שתי טענים, טענה אחת תלושה מהקרקע וטענה אחת מחוברת לקרקע. הוא בא לחתוך את הטענה התלושה מהקרקע, רוצה אולי לבדוק אם יש שם תולעים, אדם רגיל לא יכול לבדוק דבר כזה היום, אבל הוא מומחה גדול, אולי הוא כן יכול לבדוק. בא לחתוך את זה, בטעות הוא חתך טענה שמחוברת לעץ, מחוברת לקרקע. הוא התכוון לחתוך את התלוש וחתך את המחובר, הוא יהיה פטור לפי רב, אבל הבאי משכחת לה, כגונדין התכוון לא לחתוך אלא להגביה, להרים את התלוש, וחתך בטעות את המחובר. למה באמת חייבים להסביר שלפי הבאי זה כך ולפי רב זה כך? הדי יתמר, כי באמת יש בזה מחלוקת המוראים. נתכוון להגביה את התלוש, וזה פשוט מאוד היה מחובר, וכשהוא בא להגביה הוא חתך וחתך את המחובר בטעות. אז גם אם היה לו פה שתי טעינים, הוא התכוון להגביה טעינה אחת שהייתה תלושה, בסוף הוא הגביה בטעות את המחוברת. פטור. למה? זה נקרא מתעסק, פטור של מתעסק. מה הייתה? מדע לא יכוון לשום חתיכה, הוא בכלל התכוון לחתוך, הוא התכוון רק להגביה. אבל אם הוא התכוון לחתוך את התלוש, ובטעות הוא חתך את המחובר, בזה יש מחלוקת. הבאי אמר חייב, למה? די התכוון לשום חתיכה, הוא התכוון לחתוך, אמנם תלוש. בסוף כשהוא חתך את המחובר, הוא יהיה חייב חטאת, כי זה שוגג, זה לא נקרא מתעסק. רבא אמר פטור, די לא יכוון לחתיכה די איסורה. הוא לא יתכוון לחתוך דבר שאסור לחתוך אותו. לכן, זה שהוא בסוף חתך, דבר שיש איסור בשבת לחתוך, זה נקרא מתעסק ויהיה פטור. למדנו במשנה, רבי יוסי אומר, לא נחלקו, רבי אלעזר ורבי יהושע, שיש ביניהם מחלוקת לגבי אדם שעשה בכל מקרה דבר של איסור, שהוא אמור להיות חייב על זה חטאת, רק הוא לא יודע איזה איסור הוא עשה, רבי אלעזר מחייב אותו חטאת ורבי יהושע פוטר. הם לא נחלקו אל עניין העושה מלאכה בין השמשות, שבין שבת לבין יום הכיפורים. אדם שעשה מלאכה בין השקיעה לבין צאת הכוכבים, יש פה ספק, אולי הוא עשה את המלאכה, יש פה ספק האם בין השמשות זה שבת או יום הכיפורים, כי הרי בין השמשות זה זמן שהוא ספק יום, ספק לילה. אם זה יום עכשיו עדיין, אז עדיין שבת. אם זה לילה כבר, אז זה כבר יום הכיפורים. אז זה נקרא ספק, שבת, ספק יום הכיפורים. בזה לא נחלקו רבי אלעזר ורבי יהושע. כי בכל מקרה הוא יהיה פטור מחטאת, כי יכול מאוד להיות שהוא לא עשה מלאכה לא בשבת ולא ביום הכיפורים, כי הרי בזמן הזה של ספק יום, ספק לילה, יכול להיות שרגע אחד היה שבת, ורגע אחד כבר היה יום הכיפורים, כי כבר נהיה הלילה. וכשהוא עשה את המלאכה, חצי מהמלאכה הוא עשה בשבת, וחצי מהמלאכה הוא עשה ביום הכיפורים, יוצא שהוא לא עשה מלאכה שלמה לא בשבת ולא ביום הכיפורים, אז בכל מקרה יכול להיות שהוא יהיה פטור. אז מתי כן המחלוקת? המחלוקת היא במקרה כזה שהוא לא יודע אם זה יום כיפורים או שבת, הוא יתבלבל ביום. אומרת הגמרא תניא, אמר להן רבי יוסי, לחכמים, שזה תנא קמא, דקדקתם אחריי. זאת אומרת, אנחנו מבינים עכשיו, ניצחתם אותי וקיפחתם אותי בדברים שאתם אמרתם. מה יאמרי לי, מה בכלל ענו חכמים לרבי יוסי? במשנה לא מצאנו תשובה שהם ענו. דאמר לו, מה יאמרי לי, דאמר לו, דקדקתם אחריי, מה הם אמרו לו? הגמרא, הכי אמרו לי. חכמים אמרו לרבי יוסי, אתה צודק רק לגבי מלאכה שלוקח זמן לעשות את המלאכה הזאת. אז אתה יכול להגיד שחלק מהמלאכה נעשתה בשבת וחלק מהזמן נעשתה כבר ביום הכיפורים. אבל אם הגביע דבר שהיה מונח ברשות היחיד בין השמשות, הרי מלאכת תוצאה מרשות לרשות נעשית ממש כערף עין, שזה הזמן של בין השמשות, וזה ממש יכול להיות שבאמת זה נעשה רק או בשבת או ביום הכיפורים. מהו? אתה לא מודה שהמלאכה נעשה או בשבת או ביום הכיפורים, ואז הוא כן תלוי במחלוקת רבי אלעזר ורבי יהושע. אם אנחנו אומרים שברגע שבאדם ודאי עשה איסור שבשוגג חייבים על זה חטאת, ועושה את זה בשוגג, רק אנחנו לא יודעים האם הוא חילל שבת או יום הכיפורים, שרבי אלעזר מחייב אותו חטאת ורבי יהושע פותר אותו מחטאת, זה לא תלוי במחלוקת הזאת. אמר להו, דקדקתם אחריי. ונראה שהוא כאילו הסכים איתם שיכול להיות באמת שהוא עשה מלאכה אחת שלא לוקחת זמן, וזה ודאי היה או בשבת או ביום הכיפורים, ועל זה נחלקו רבי אלעזר ורבי יהושע. שואלת הגמרא, למה הוא הסכים איתם? ונימה להו, מקצת הגבהה הייתה מהיום ומקצתה למחר. הרי הוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים זה לא דבר שלוקח כזה מהר, כי הרי צריך מצד אחד לעקור את החפץ מרשות היחיד, הוא צריך להיות מונח ברשות היחיד, צריך לעקור אותו משם, להעביר אותו לרשות הרבים ולהניח אותו ברשות הרבים. זה לוקח קצת זמן. אז עדיין
לא מסתבר שזה היה ברגע אחד. אז יוצא שיכול להיות שרגע, הרגע של הקירה לדוגמה היה בשבת, שזה היה עדיין יום, והרגע של ההנחה היה ביום הכיפורים, שזה כבר היה לילה. אז עדיין באמת צודק רבי יוסי, שלא בטוח שהוא עשה פה מלאכה לא בשבת ולא ביום הכיפורים. אומר את הגמרא נכון, רבי יוסי כשהוא אומר דקדקתם אחריי, הוא מתכוון להגיד שזה לא עזר לכם זה שדקדקתם אחריי, כי עדיין אני חושב שאם האדם עשה מלאכה בין השמשות של שבת ויום הכיפורים, הוא לא יהיה חייב חטאת אפילו לפי רבי אליעזר. אחי כה אמר לו, דקדקתם אחריי, חשבתם שניצחתם אותי, אבל לא, לא העליתם בידכם כלום, כי גם במלאכת הוצאה לוקח זמן, ויכול להיות שהוא לא עשה מלאכה שלמה לא בשבת ולא ביום הכיפורים. טוב, רבי יוסי בעצם אומר שבן אדם בבין השמשות, אם הוא עושה מלאכה, יכול להיות שהוא בעצם עושה מלאכה חלק ממנה ביום הכיפורים וחלק ממנה בשבת. אז מה זה אומר? שבשביל שאדם צריך להתחייב חטאת, הוא צריך לעשות את כל המלאכה או בשבת או ביום הכיפורים. צריך לעשות את כל המלאכה ביום שהתורה אוסרת לעשות את המלאכה בשביל שהוא יהיה חייב חטאת. שואלת הגמרא לרבי יוסי, רק אדם שעשה גמר מלאכה או בשבת או ביום הכיפורים, לרבי אליעזר הוא פטור? השמן אלי דמחייב? אם אדם עשה רק גמר מלאכה, הוא לא עשה את כל המלאכה בשבת או ביום הכיפורים, נראה שמרבי יוסי, שמכיוון שהוא לא עשה מלאכה שלמה, או בשבת או ביום הכיפורים, הוא פטור מחטאת. שואלת הגמרא, השמן אלי דמחייב? הרי מצאנו מקרה שרבי אליעזר מחייב חטאת, גם במקרה של אדם סיים את המלאכה, או בשבת או ביום הכיפורים. לתנן, המשנה אומרת מסכת שבת. רבי אליעזר אומר, אותו של רבי אליעזר, שבפי דעתו אנחנו כרגע דנים, ההורג שלושה חוטים בתחילה. אדם שמתחיל עכשיו להרוג בגד, לא מצא זמן אחר, רק בשבת. שבת, אם הורג שלושה חוטים, זה כבר נחשב הריגה. כמובן שעל זה הוא יהיה חייב חטאת, כי הוא עשה מלאכה של הורג. עד כאן השיעור, הדף יוטט. וגם, אם היה לו כבר בגד הרוג, הייתה הריגה מוכנה, והוא הוסיף חוט אחד, רק חוט אחד על ההריג בשבת, הוא כבר יהיה חייב חטאת. רגע, מה, הוא עשה פה מלאכה שלמה? נראה פה שהוא סך הכל השלים שיעור של מלאכה בשבת, והוא יהיה חייב חטאת. אז רואים פה שלפי רבי אליעזר, גם גמר מלאכה חייבים על זה בשבת. אמר רבי יוסף, רבי יוסי אליבא דרבי אליעזר, הכי מתני. באמת, רבי יוסי בדעתו של רבי אליעזר ילמד את המשנה אחרת. רבי אליעזר אומר, ההורג שלושה חוטים בתחילה, נכון. אדם שעשה הריגה של שלושה חוטים, עדיין אין פה שום בד, אז הוא יהיה חייב חטאת. ופה הוא מוסיף, פה הנקודה שהוא בעצם מדגיש. ושניים על ההריג חייב, דווקא אם הוא עשה ההריגה של שני חוטים על ההריג שלם, אז הוא יהיה חייב. כי שניים זה הריגה שלמה. למה בתחילת ההריגה צריך שלושה? רש"י מסביר, כי בלי זה זה לא מתקיים. אם אתה הורג רק שני חוטים, זה לא יהיה קיום. לכן צריכים דווקא שלושה. אבל שניים זה כבר נקרא הריגה, שיעור שלם של הריגה. אמרנו במשנה, אמר רבי יהודה, פוטרו היה רבי יהושע, אדם שלא ידע אם הוא עבר על נותר או על חלף, שניהם זה איסור קראת ובשוגג זה חיוב חטאת, רבי יהושע פוטר אותו אפילו מהשם תלוי. מה הטעם שהוא פוטר אותו מהשם תלוי? ותכף נראה גם שיש דעה שחולקת. טניה, אמר רבי יהודה, פוטרו היה רבי יהושע אף מהשם תלוי, שנאמר, בפרשה של השם תלוי, ועם נפש, כי תחתה, בסוף שם כתוב, ולא ידע. זאת אומרת, מי שלא ידע אם הוא חטא, הוא לא יודע אם הוא אכל חלב או שהוא לא אכל חלב, למשל. פרט לזה שידע שחטא. פה הבן אדם יודע בוודאי שהוא חטא בחטא, בשוגג, שעל החטא הזה חייבים חטא, רק הוא לא יודע איזה. אבל בין אם הוא חטא בזה ובין אם הוא חטא בחטא השני, בין שני הדברים שהוא מסתפק בהם, בכל מקרה הוא חייב חטאת, אז על זה לא חייב אשם תלוי. אמר לא רבי שמעון, רבי יהודה, בדיוק להפך, זהו שמביא אשם תלוי. זה המקרה הרגיל שמביאים אשם תלוי. למה? אתה אומר שכתוב ידע ולא ידע, נכון? קצת שני, אבל פסוק אחר אומר שהוא כן ידע, שנאמר ועשתה. אחת מכל מצוות השם שלא תעשנה, משמע שהוא יודע מה שהוא עשה, ולא ידע. מצד אחד, היה ידוע לו שהוא עשה, ועשתה אחת ממצוות השם, הוא יודע בוודאות שהוא עשה איזשהו מעשה שהוא נגד התורה, שהוא חייב על זה אשם תלוי, ומצד שני הוא לא ידע. מדברים פה בדיוק במקרה כזה שהוא חטא בשתי חטאים שבכל אחד מהם הוא חייב חטאת. בשוגג,
והוא לא יודע איזה מביניהם הוא חטא, הוא ודאי ועשה, רק הוא לא יודע מה מביניהם הוא עשה. לא ידע מה עשה. אבל ספק אכל חלב, ספק לא אכל חלב. צב ושאל עליו אם מביא אשם תלוי, אם לא, בכלל לא בטוח שמביא אשם תלוי. נו, מה באמת ההלכה? מביא או לא מביא? מה יהווה עלה? אומרת הגמרא, תשמע, חטא, בחטא שחייבים עליו כרת במזיד, ובשוגג חטאת, ולא ידע במה שחטא. הוא לא יודע אם הוא אכל חלב או נותר. או, ספק חטא, ספק לא חטא, יכול להיות שבכלל לא חטא. או שהוא אכל חלב, או שהוא לא אכל כלום, או שהוא אכל שומן, שזה מותר. מביא אשם תלוי. טוב, זה עדיין לא ראיה שזה אמר רבי שמעון. מן שמן על ידי אמר חטא ואין ידוע במה היא חטא, מביא אשם תלוי. אבל מי הדעה שסוברת לגבי אדם שעשה אחד מתוך שני דברים שכל אחד מהם בשוגג חייבים חטא, או כל לא ידע מה הוא חטא, שהוא מביא אשם תלוי. זה הרי דעתו של רבי שמעון היא, שרבי יהודה אומר שפטורים מאשם תלוי בכזה מצב. אז הברייתא זה כמו רבי שמעון, וקטן היא גם על המקרה השני, שאם זה ספק חטא, ספק לא חטא, מביא אשם תלוי. שמע מן הסביר לרבי שמעון, ספק חטא, ספק לא חטא, גם אדם כזה מביא אשם תלוי.